אוקיי, שיניתי את ההגדרות של המצלמה שאני יכול... רגע, נעשה על עצמי פוקוס. שיניתי שזה יצלם רק בפול HD ולא יודעת מה? אני אחליף גם עדשה. טוב, החלפתי עדשה לעדשה שגם יכולה לעשות אוטו-פוקוס. עכשיו היד בפוקוס, עכשיו אני בפוקוס. ואשכרה אני יכול גם לראות את עצמי ושגם יראו אותי, כי העדשה הזו היא לא באמת מתאימה לזה שחיברתי אותה, לא חשוב, היא כאילו רואים ככה. לדעתי זה חתך את כל הקטע הקודם, לא חשוב, העברתי את זה עכשיו זה רק פול HD, אני עכשיו יכול לצלם ושזה יהיה קובץ בגודל בטח גם איזה 60 פריים פר סקנד. צריך למצוא איך אני יכול להוריד עוד את הרזולוציה, אבל לא חשוב, זה כנראה יספיק. לא, זה לא יספיק. שיט. כוס אמא שלו, הוא לא נותן לי לעשות... ככה שיראו גם אותי. להוריד לעצמי את הראש. לא אוהב את זה. הוא לא נותן לי לעשות את זה בקובץ בגודל נורמלי, זה כאילו עדיין איזה 18 מגה בייט לשנייה, והמגבלה בסיגנל זה 100 מגה בייט לקובץ, אז אני יכול לשלוח 5 שניות, זה בעיה, זה לא מוצלח. צריך להוריד איזה מובי מייקר לעשות. אני עכשיו פתחתי יוטיוב להבין איזה וידאו אדיטור אופן סורס מומלץ היום, כי אין לי מושג, אני לא חנון של וידאו, אני חנון של דברים אחרים. So when it comes to free and open source video editors, there are a variety of options out there. Shortcut. אינסטול. איזה טיפשות. חי, את מושכת אותי. אלה זמנים קשים, זהבה. אלה זמנים קשים. איפה הקסם? איפה הקסם? לאן באמת נעלם כל הקסם? הוא לא נותן לי לעשות את זה בקובץ בגודל נורמלי, זה כאילו עדיין... אני עדיין מצלם 18 מגה בייט, 100 מגה בייט לקובץ, אז אני יכול... עוד אבוא אל סיפך בשפתיים קוות, עוד אצניח אלייך ידיים, עוד אומר לך את כל המילים הטובות שישנן עדיין, עוד אומר לך את כל המילים הטובות שישנן עדיין. עוד
חוזר הניגון, אוקיי? יש את זה?